ברוכים הבאים לפודקאסט אהבת הקדושה. אנחנו היום בפרק 11, פרק מאוד מיוחד, פרק שונה וייחודי. אני הולכת להפתיע אותך, משהו שכבר אני חולמת עליו הרבה מאוד זמן, הכותרת שלו זה בעצם מהי אהבה לפי שיטת קרין ויינברגר. אוקיי? ובנוסף בפרק אנחנו ניתן מענה לאור הרבה מאוד תגובות שקיבלנו מהפרקים הקודמים. אני הכנתי פרוטוקולים. וואי. אבל אני אעשה את זה בעדינות, אבל אנחנו נתחיל איתך. אוקיי. אוקיי? אני הייתי רוצה ממש כתבתי ככה, שתביני, כאילו זה מחכה. מה זאת אהבה? לפי המידעים, ההבנות והראייה האהבתית והשיטתית, לדעת קרין ויינברגר. שוטי. טוב, אז קודם כל אהבה זה לא משהו שאפשר להגדיר, זה משהו שהוא מעל הטבע. אני רואה אותו כמשהו שהוא כמו אמונה. זה אומר או שיש את זה, או שאין את זה. עכשיו, זה משהו אפשר פנימי. לקנות את זה? אי אפשר לקנות את זה, אבל אפשר כל פעם לדייק את זה, והיא משנה פנים. זה כמו כשלומדים בתורה, אז נכון כשלומדים, אז כל פעם יכולים לקרוא את אותו פסוק, או את אותה משנה, וזווית אחרת. אז זה או שיש את זה בפנים, ויש לך את התשוקה ואת המשיכה לזה, ואז כל פעם את נכנסת לעוד רובד, או שאין, וזה כזה תפל, זה לא נכנס, זה טכני. אני ממש לא מסכימה איתך. אז יאללה, אני אסביר לך גם דברי. למה, כי כתוב, אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. אז יכול להיות בן אדם, נגיד, שלא מאמין בכלום, כן. ואחרי, פעולה, הוא עושה פעולות, ולאט לאט הוא יתחיל להאמין. אוקיי, אז זה בדיוק ההבדל. אבל באהבה זה לא ככה? אהבה, קרין, נכון לעכשיו, תאריך והשעה הזו, כן? זה משהו שהוא כל חיי. אבל אני אומרת, הכל בר שינוי, דברים יכולים להשתנות, הרי באהבה, כמה פעמים יוצא שבני זוג נמשכים אחד לשנייה, ואין שום היגיון. כאילו, את אומרת, מה? זה מעל הטבע, זה נשגב, נכון, אוקיי? זה כן. עכשיו, אם אין את הרגש, את המשהו הפנימי הזה, אני לא אעשה שום פעולה. רגש אצלי הוא המנוע לפעולה, אצלך השכל הוא המנוע לפעולה, ואז הרגש יכול להיות נלווה. אבל כי את איך החלטת, אהבה זה כמו אמונה? כי אהבה ואמונה הם משהו שהוא ניתן מראש והוא קיים. לוחות הברית ניתנו. אהבה זה משהו שהוא ניתן בין בני אדם. עכשיו, זה כמו קוביות בבטן. צריך לעבור שלבים, להוריד שכבות של שומן כדי לראות את זה, אבל זה שם, זה תמיד שם. אוקיי. אז זה משהו שהוא קיים, זה משהו שהוא מולד. אנחנו עם החיים, אנחנו עוברים תהליכים, ואנחנו מגלים את זה יותר, אבל זה מעל הטבע, זה נשגב מבינתנו, אין לזה שום הגדרה, לא תמצאי בגוגל, לא באליעזר בן יהודה, או whatever, אין הגדרה לאהבה, זה משהו שמרגישים, ואמונה, בעיניי זה משהו שמרגישים, את פשוט נולדת לזה. לא, אני אגיד לך מה כתוב, איפה שנגמר השכל, שם מתחילה האמונה. גם שם מתחילה אהבה. אז זהו, אז כנראה זה על אותו שורש. זה על אותו שורש, ואני חושבת שאיפה שבכלל אין שכל, שם האהבה גדולה יותר. טוב, אני ממש לא מסכימה איתך בזה, ואני אסביר גם למה. כן. כתוב הרי על כל הפשעים תכסה אהבה. זה בדיוק מה שאני עכשיו, אומרת. זה נכון. מצד שני, כן. נגיד לך מה, את יודעת מה, זה אפרופו גם מה שהכניס כל כך הרבה אנשים בדו-שיח שלנו, יותר אני, פחות את, שאני כאישה, הרבה פעמים כואב לי הלב לראות נשים מתאהבות בכל מיני גברים לא ראויים. מה זה לא ראויים? מילה עדינה להגיד לא ראויים. ואני אומרת, מה, אין לכם שכל? כאילו, באמת, איך אפשר לאהוב מישהו שהוא מזיק לך? איך אפשר לאהוב מישהו שהוא לא מגרד את הקצה של הרמה שלך? כאילו, זה מזעזע בעיניי. אבל יש לזה, יש שני היבטים. ההיבט הראשון זה ההיבט השכלתני, שאת אומרת, מה ההיגיון? נגיד, יש לך ילדה ברמה מסוימת, את אומרת, מה, איך נמשך לי כזה בן או גבר? מצד אחד. מצד שני, ההיבט השני, זה כל בן אדם, יש לו מסע חיים. אז אם המסע חיים של שרה הוא להישען, אז את תפגשי מישהו, שאו שמאוד... מה הקשר? אבל למה לשים את הלב? יש לך שליטה על הלב, מוח שליט על הלב. כן, וזה... אין שום שליטה על הלב. אני אתן לך הוכחה, אצלך יש לך שליטה על הלב מול הבורא? כן, בוודאי. תראי לי. אז אני אסביר, יש תסבירי. בחירה. בוודאי, יכלתי לבחור לא לשמור תורה ומצוות.
ברור, אבל הלב שלך הוא פועם איתו, מבחינתך הבורא ואת זה אחד. נכון, אבל עבדתי על זה, זה לא משהו שאני יכולה להגיד לך אולי יש לי את זה קצת טבעי, אבל זה מאמא שלי, אם אמא שלי לא הייתה כזאת, זה לא היה לי. נכון, אבל זה כמו שאנחנו יודעות אבל איך זה עברית, כי זה מה קשור לאהבה? שלמדנו. מה זאת אומרת? אבל את יכולה אהבה- לשלוט בזה. אם אני יום אחד, את יודעת כמה אנשים חרדים פתאום ביום אחד החליטו? נו. שאין להם שום קשר עם בורא עולם. הם והוא לא קשור. תקשיבי, אני בדיוק היום דיברנו... זה בחירה. בדיוק היום דיברנו על גם זה. אהבה זה בחירה. אהבה היא בחירה, קשה לי להגיד שאהבה היא בחירה, אולי בשידוך וכזה, אז כן, את בוחרת באופן שכלתני, אבל לא קרה, לך לא יכול לקרות, תראי, זה פשוט מטורף העולם שלכם. לא יכול לקרות לך שאת נמצאת בסיטואציה, שאת מכירה מישהו, ואת אומרת, ואת מתאהבת למרות ש... אין, לא קרה ולא יקרה. אבל זה לא קרה ולא יקרה, כי מראש הגבולות שלכם הם כאלה שיש נכון, שידוך. ואת יודעת למה התורה עושה את זה? נו. כדי בדיוק שלא יקרה הדבר הזה, שאישה לא תיפול בפח, ושגבר לא ייפול בפח. וכמה אנשים, תגידי לי, בדיוק היום באמת דיברנו על זה בבוקר, עם חבר טוב, דיברתי איתו על זה שאיך יכול להיות שזוג, באמת, מגיל 16, 18 נגיד, ביחד בשידוך, הם בכלל לא מכירים את עצמם עדיין, עוד לא התנסו, עוד לא ראו שום דבר, והוחלט עבורם שהם חיים ביחד לא, את זה כל לא החיים. עובד ככה. אז איך זה עובד? ממש איך לא זה עובד יכול להיות? ככה. וגם, איפה המקום אבל של זה גם לא ההשתנות? עובד ככה, יש בחירה. בסדר, את הולכת לכל מיני דייטים, אבל את בוחרת כמו מה? בחתול בשק. ממש לא. אבל את לא טעמת. אז אני אומרת לך שעם אריה, בעלי, לא היה שום דבר חידוש. מהרגע שהתחתנתי, זה לא היה אבטיח סגור. אני זוכרת שיום אחד אמא שלי אמרה לי, נישואים זה אבטיח סגור. אני רק שמעתי את המילה הזאת, ביטוי, אמרתי, אצלי זה לא היה אבטיח סגור. שום דבר לא התחדש לי מהאירוסין לחתונה. טוב, אז בואי נסכים את זה. ויש כאלה שזה כן מתחדש להם, אבל זה בגלל שהן מתכחשות, זה לא קשור. הם לא עברו איזשהו תהליך של מודעות עם עצמם, אבל זה לא קשור לנושא שהאהבה יש בה אלמנט גבוה של בחירה, ואני אסביר לכם מה אני מתכוונת. זה שהחינוך מהיסוד שלו, אני הולכת ברחוב, ואני רואה איזה מישהו, ואני מתאהבת בו, מה זה? לא, ממש לא התכוונתי לזה, מה? ממש לא התכוונתי לזה. יש כל מיני סיטואציות בחיים, פשוט יש אזור אפור שלך בנושא הזה, וגם לי יש אזור אפור, כי אני לא חוויתי משהו כמו שאת חווית. האזור האפור שלי הוא כזה. אצלי מעולם לא החליטו במה אני אאמין, ואיך אני אכיר את אהבת חיי. לא החליטו גם בשבילי. לי. החליטו בשבילך, נקודה. לא. שאת תגיעי לגיל מסוים, אוקיי? לא החליט בשבילי. לא, אבל תקשיבי, בגיל מסוים שיהיה זמן של שידוכים, ואז תפגשי כמה שאת רוצה, ואת תחליטי את מי את בוחרת. אבל לא, אין לך אפילו את החלק של לנסות. עכשיו, אני לא יודעת אם מותר להגיד את זה, אבל את תגידי יודעת הכי איזה פשוט. משמעות יש לנשיקה? לכימיה בין כתוב את זה שני בתורה, אנשים, לא? לכימיה. כמו הקרובים, זה הכי קדוש שיש. אבל יכול להיות שזה אין חיבור. את יודעת כמה נשים סובלות מדלקות יודעת מה? בשתן, בגלל שאין חיבור. אז אני אגיד לך אז משהו, מה יש עושים דבר, עם זה? אז אני אגיד לך, איפה שנגמר השכל, שם מתחילה האמונה, ואני אסביר לך. בציבור החרדי, ולא רק זה, יש בדת דבר כזה, שנקרא של אמונה, שאם הקדוש ברוך הוא הפגיש, זאת אומרת, שום דבר לא קורה סתם. עכשיו נגיד, קרה מקרה שאישה התחתנה, אוקיי? קרה. ואין חיבור. למרות שאני לא שמעתי, אבל יכול להיות. מה אוקיי? שמעת? לא שמעתי. כל האנשים שאני מכירה, אין לא זוג שמעתי שזה מישהי, שלא היה לא חיבור. שמעתי שמהיסוד של הדברים לא היה חיבור. כי לא מדברים על זה במגזר לא הדתי. נכון, לא נכון. אני אסביר לך למה אני מתכוון, למה אני אומרת לך את זה. אני גם יצא לי לעשות מהלכים עם מדריכות קלה בציבור החרדי. וכל הקלות גם פונות אליהם אחרי החתונה, אוקיי? לא ראיתי קלה שאמרה שהזוג חזר אחרי החתונה ואין ביניהם קונקט. בסדר? זה לא קרה. יכול להיות כל מיני בעיות שהן, לא יודעת, אני לא אכנס לזה, אבל יש לזה פתרונות, וברוך השם, הציבור החרדי חי מאוד טוב מבחינה זוגית. אני לא אומרת לך את זה סתם. יש מעלות שאין יש דברים מעלות כאלה, מטורפות שהלוואי, זה גולת הכותרת. והיה באמת גולת בכולם. הכותרת. אבל אני זה לא חושבת רק הנידה, שמישהי לא התחלה, יכולה... ההתחלה של הבחירה, מישהי- היא לא אחיזת עיניים. תחשבי היא הכי היא אחיזת לא. עיניים. וואי, זה ויכוח. אבל יש לנו. תקשיבי, כי את מדברת טכנית על דברים רגשיים. זה כאילו שיושבים בראיון עבודה, כן, אז איך אתה רואה את החיים וזה... כאילו מה? אז את יודעת מה, תני לי להסביר לך את זה אחת יאללה, ולתמיד, בוא כן. נעשה סדר. בואי נעשה סדר. אוקיי? נו. תחשבי כמה עוגמת נפש וחיסכון נחסך לזוג שמלכתחילה בוחרים מנקודת בחירה מאוד גבוהה. ואני אתן לך דוגמה. תחשבי עכשיו בחורה חרדית, אוקיי? יוצאת לענף השידוכים. ההורים שלה עושים מסננת. מה זה אומר מסננת? סגנון, רמה רוחנית, רמה מנטלית, רמה רגשית. הם עושים בדיקה
שהבחור מתאים לה מכל ההיבטים. זאת אומרת, יכול להיות מצב, נגיד שאח שלי, נגיד היה מברר על בחור, והיה אומר לאמא שלי, תקשיבי, זה לא הסגנון של שרה. סתם, למה להיפגש? היא תיפגש, היא לא תרצה אותו. אוקיי? הבחורה שהולכת לפגישה והבחור שהולך לפגישה, הם פחות או יותר צריכים לבדוק האם יש חיבור רגשי. הם בודקים האם יש חיבור, האם יש שיח טוב, האם יש נושא שיחה משותפים, האם יש אפשרות אבל זה עושים גם בדייטים. אבל נקודת הפתיחה היא מאוד גבוהה. את לא פתאום תפגשי פתאום איזה בחור מאיזה טרנללה שאין שום קונקט ביניהם. ודווקא היום שאני פחות מכירה את זה, ויש מסננת ענקית, לפי מה שאני שומעת של כל האפליקציות שאת כותבת, מה את מחפשת, מה התחביבים, לא, לא. תחביבים. דווקא זה אחד לאחד. עכשיו, למה אני אומרת לך את זה? כן. שהסיכויים שלא יהיה ביניהם אחר כך חיבור הוא מאוד מאוד נמוך, כי מלכתחילה עושים את כל הבדיקה. עכשיו, גם בהיבט הרגשי, תחשבי שבחור ובחורה מדברים מאוד על הכל, פותחים נושאים, כאילו עושים את הבדיקה שאת רוצה לחיות עם הבן אדם הזה, אז מה, אני לא מבינה מה הבעיה. אבל איפה הפן, אין לי בעיה, זה כמו הדייטים לפי מה שאני שומעת. נכון. אבל איפה כל מה שקשור לחיבור הכימי, וגם קחי בחשבון שנגיד זוג ביחד מגיל 18, נגיד, לא יודעת, חלילה ולא טוב, קודם כל אין להם למה להשוות, לא שאני בעד או נגד, אין לי בעד או נגד בקטע הזה, וגם זה משהו אני חושבת שהדת היא משתייכת עם המון המון עם אשמה, אז גם אם מישהי מרגישה לא טוב לגבי משהו, אז היא לא תגיד, היא תגיד לא, ככה הבורא רצה, ככה זה, ככה זה. אני אגיד לך בקטע, בסדר. יש לקוחות שמגיעים, זה לא, נכון, אני לא מכירה, אני אומרת אז לפי מה שאני פוגשת. אני אגיד לך מה התורה אומרת, וכל אחד גם מפרשן אותה, אבל בואו נדבר הכי פרקטית בקטע של מגע. התורה אומרת שהמגע בין גבר לאישה, זה מגע הקסם. זה כמו מג'יק. עכשיו, אם הבחור והבחורה מתנסים בזה לפני נישואים, זה כמו לקחת את הדבר הכי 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 קדוש ולחלן אותו. אין פה מימד, אני אומרת לך מה התורה אומרת. לא, אני מקשיב. אין פה מימד של בדיקה, אוקיי? אם אתה עושה את זה כבדיקה, התורה בעצם אומרת שזה כאילו, יש לזה הגדרות, את יודעת מה, אני לא תכננתי לדבר על זה איתך, אבל לפרק הבא אני אחקור לך את זה לעומק, אבל אני זוכרת שכשהייתי ממש צעירה, ומאוד הסתקרנתי לגבי הדבר הזה, וקראתי הרבה מאוד ספרים שבעצם מסבירים למה שווה לבחור ולבחורה לשמור נגיעה לפני החתונה. עכשיו, אני אישית יכולה להגיד לך מהנקודת מבט שלי מה גם אני רואה, שאני רואה, נגיד, גברים, התורה גם אומרת שאם גבר נגע באישה לפני שהוא שם לה טבעת, זה כמו להשתמש וללכת. זה כאילו הכי מחולן שיש, זה כאילו האישה, הוא השאיר בכתם שלא ירד לעולם. עכשיו, מי שלא בא מהציבור החרדי ושומר התורה ומצוות, לא יכול להבין את זה, אבל אני כאישה ששומרת תורה ומצוות, תחשבי שיש גבר אחד בעולם שנגע בי. אין אף אחד אחר. המימד של הרגש והקסם שיש במגע מול גבר הוא מטורף. נכון. עכשיו, יש דבר יותר גדול מזה, כאילו, זה לא משהו שאת יכולה להחליף אותו. עכשיו, אם את תגיעי בכל הגברים בעולם, זהו, כבר אין שום מג'יק, זה כבר נהיה חולין. אני בכלל לא חושבת שצריך לגעת בכל הגברים שבעולם, אבל אני חייבת להסביר. גם את וגם אני, ובשביל זה הפודקאסט הזה, אנחנו נולדנו לעולם שהבורא עשה גם חרדים, גם חילוניים. זו הדרך שגדלתי אליה והכרתי. גדלתי בבית מהמם עם ערכים, כן? ואף אחת אני והאחיות שלי מעולם לא היינו סתם עם אנשים שהם לא מאהבה, ואני מברכת על זה, ואני לא חלילה חושבת שצריך להתנסות כדי. אני רק אומרת שזה מטורף, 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 כי אני בעצמי הייתי יותר מגבר אחד, ויש פער, באמת אני פשוט חוויתי חוסר חיבור כימי, ממש, זה ברמה שכאילו שיש דלקות. התורה עשתה שיהיה גירושין. אין בעיה. התורה עשתה שיהיה גירושין, אבל אני רק אומרת, כדי שאם אין חיבור, נכון. או חלילה משהו לא טוב, שיוכלו להתגרש. יש גם מצווה להתחתן, כמו שיש מצווה להתחתן, יש גם מצווה להתגרש, אם לא טוב לזוג, אם לגבר לא טוב, או לאישה לא טוב, אין מצווה לחיות ביחד. ברור, חד משמעית, גם הייתי בזמנו אצל רב, הוא אמר, זה מצווה, חד משמעית. אבל הקטע של אהבה, והקטע של שכל ושל רגש, אני חושבת שלכל אחד יש קוד אחר. אוקיי? אצלך את באמת, אנחנו שנים מדברות על זה, את באמת חושבת שאישה יכולה לבחור ולהחליט כל לא רק אישה, גם גבר. אני לא מצליחה, אני לא כזאת. באמת. עכשיו לא משנה כמה אנחנו מדברות, וגם, את מכניסה, חס וחלילה, את מכניסה היגיון ללב.
עכשיו, הלב, הרעיון שלו זה לפעום, להתרחב, להתכווץ, להתרחב, להתכווץ. אפשר לשלוט בזה. לא. הוא כן. מתרחב ומתכווץ באופן אוטונומי משלו, אוקיי? עכשיו, מה שמרחיב את הלב, כן, אצלי נגיד, זה רגש, זה תשוקה, זה חיות. אצלך, ברור, כשאת במערכת אבל עם יחסים וכזה. אסטרטגיה. אבל לי אין אסטרטגיה באהבה, וזה לא שאני אומרת את זה כדי שנשים יצאו לרחובות ויגידו, אין לי אסטרטגיה באהבה, אני בן אדם של לב, בכלל לא. אני רק מסבירה את השונות בין בני אדם, וזה בסדר, רק צריך לדעת איפה המוח שליט על הלב, ואיפה הלב שליט על המוח, ואיפה שהלב שליט להיות יותר זהירים. את יותר פתוחה לפגיעות פשוט. ברור שאת יותר פתוחה, אבל זה הקוד הגנטי שלך. מה תעשי? אוקיי, טוב, בסדר. מבינה? אז אני אומרת, גם אהבה זה קודם כל קבלה. קודם כל לקבל את השונה ולקבל את מי שאת. כן, אבל אני אומרת, אין לי בעיה עם זה. אין לי בעיה עם זה, כי אני מבינה את השוני. מצד שני, אני אומרת, גם את יכולה לעשות את זה, כי אם התורה מדברת, אין דבר כזה שהתורה מדברת על משהו שהאדם לא יכול לקיים. זאת אומרת, שהאדם לא, זה לא טוב לו אפילו. התורה בעצם אומרת מוח שליט על הלב, כדי שבן אדם לא יראה עיניים רואות והלב חומד. ואני לא מדברת על רואה, אני מדברת על לב מרגיש והלב חומד. אבל זה בדיוק זה. אם את נגיד עכשיו, תתמה, נתן לך דוגמה היום, תתמה סיטואציה הכי קלאסית. הייתי היום באיזה פעילות של איזה חברה שעשינו לה את השיווק, ואחת העובדות שלי ראתה שם איזה מישהו, תקשיבי, באמת, גבר נראה פגז. היא אומרת לי, יו, שרה, איך הוא נראה טוב, וזה, אני כזה מתחילה לצחוק. כי אני, גם לקח לי, היא אומרת לי, שרה, את לא רואה מי הכי חתיך פה בחדר? אמרתי לה, וואלה, לא. קיצור, אחרי דקה, אמרתי לה, זהו. היא אומרת לי, שרה, איך את יודעת? אמרתי, את רוצה שאני אכיר לך אותו? אמרת לי, לא, שרה, את עושה בושות, אל תכירי לי אותו. ניגשתי אליו, אמרתי לו, תגיד, אתה פנוי או שאתה לא פנוי? אז אמר לי, אני גבר נשוי. אני מאורס. אמרתי לו, יופי, איזה מזל טוב. ואז היא הולכת הצידה, היא אומרת לי, יואו, איזה באסה, איזה עצבים, יואו, שרה, איך הייתי רוצה כזה גבר? היום אני אומרת לך. קיצור, אמרתי לעצמי, הנה מוח שליט על הלב. אם הלב שלה פועם כל הזמן, וכל גבר שזז, והיא נמשכת אליו, והיא מבואסת שהוא לא שלה, וואלה, תקשיבי, על הפנים. כן, אבל אהבה זה לא משהו שמחפשים בחוץ, זה בדיוק כמו אמונה, זה משהו שהוא פנימי, ואז הוא נמשך. אבל זה בדיוק מוח שליט על הלב. את בעיניי, אישה צריכה, אני אומרת לך מה בעיניי, אישה צריכה להתהלך בעולם כאילו היא מלכה. מה זה אומר שהיא מלכה? לא כל גבר שהיא רואה, והוא נראה מהמם, להגיד, יאו, בא לי עליו, מה זה הדבר הזה? אבל אני מסכימה את מלכה. נכון. לא כל אחד שזז, אולי הבחור שנראה מהמם, הוא חסר מידות, אולי הוא בכלל רשע. אבל היא כולה הביעה התלהבות ממראה חיצוני, זה מפה ללכת לרוצה להיות איתו, לחיות איתו, להתחתן איתו, ככה זה קורה, זה בדיוק החינוך, זה מה שמעצבן אותי. זה ממש בחורה צעירה, שבקושי עם החלב על השפתיים, היא מסתכלת כל היום, מי הכי חתיך בחדר, ועם מי אפשר לצאת, זה נראה לך שפוי. אבל אולי זה מסע חייה, להתחיל לשים גבולות. קרין, זה חינוך. גם חינוך. זה חינוך. אבל זה בסדר. זה חינוך של העולם המערבי המודרני, שאנשים כל היום מסתכלים על הצד השני, מי נראה יותר יפה, מי נראה יותר חתיך, איתו אפשר לצאת, איתו, כאילו, למה אי אפשר לבוא בצורה נקייה, ולהסתכל, רגע, לבדוק, הוא בכלל נכון לי הבן אדם הזה, שווה לי להיות איתו, זה משגע אותי. מי אמר לך שהבן אדם הזה נורמלי? אולי הוא בכלל על כדורים, ויש לו בעיות מפה ועד לחיפה. מאוד יכול להיות. נו, אז איך להתאהב בכל אחד שהיא רואה? תסבירי לי את זה באמת, איפה ההיגיון? אין. סכנה. באהבה. זה סכנה. אין היגיון, אהבה וגם אמונה, זה עולם שאת פשוט אף פעם לא יודעת מאיזה מקום את פותחת את העולם הזה. וכשזה מגיע, זה לא שואל אותך. עכשיו, את בשליטה. את בוחרת ואת ממש עושה רפריימינג. עכשיו אני בדייט, עכשיו אני רוצה להחליט אם זה בשבילי. יוצאת מהדייט, את במקום אחר. אני רואה את זה כמו מכונה. לא, בכלל לא. אבל אני בגדול... הלב שלי פועם כל הזמן. לא, אתה בן אדם הכי רגיש, הכי של אהבה שיש. פשוט אצלך אהבה היא מונגשת ממקום אחר. ואני אומרת, יש לי אבל זה לא רק אצלי. אני אומרת לך, היסוד פה הוא בחינוך. תחשבי שאישה חרדית, ואישה שלא שומרת תורה ומצוות, אישה ששומרת תורה ומצוות, כן. היא לא מופקרת ככה לכל איזה מטומטם שזז. קודם כל, אני חייבת להגיד, הכי טרי זוג חרדי, הכי טרי שיש, בדיוק במצב שאני תיארתי, שהם שנים רק אחד עם השנייה. ברור שזה קורה. לא, זה מה שהם מכירים.
אבל יש שלב שפתאום נפתחות העיניים, אוקיי? כן. ופתאום בא לחוות דברים אחרים, או יש דברים שלא מסתדרים, שאין בעיה, זה אפשר. אבל זה יכול לקרות גם לחרדים וגם לחילונים, יכול לקרות? שפתאום משהו נפתח, או פתאום יש איזשהו רצון אחר. מה שאני אומרת, באהבה שזה קורה. הגדולה, זה לחקור ביחד ולפתוח את זה, ולהבין שהיא לא נשלטת. ואם הזוג לא מסכימה הם איתך. חברים טובים, אפשר לעבור את זה ביחד. אפשר לדבר את זה, אפשר להיות אחד הפנטזיה של השנייה. נכון. וכזה, זה מה שהתורה אומרת. נכון, אבל זה אפשרי. פשוט אנחנו מגיעות, זה כמו שיש, לא, אנחנו בימה, אני בקצה הזה ואת בקצה הזה. נכון. אבל מה שחשוב בפודקאסט המהמם הזה, שיש מקום גם לקצה הזה, גם לקצה הזה, והכל טוב. באמת הכל טוב. אז לא, בחזרה לשאלה... זה לא שאני נותנת לזה מקום, אני פשוט... את יודעת למה זה מכעיס אותי? כי את רוצה לחסוך עוגמת נפש לאנשים. כן, כאילו אני אומרת, למה להתהלך בעולם בצורה שהיא מזיקה לך? מהיסוד של הדברים. אבל מישהי יכולה להקשיב לנו ולהגיד, למה להתהלך בעולם ממקום שיש שידוך ואת מחויבת לזה כל החיים? לא מחויבת. אז אני אסביר. זה פחרתי בזה, יכלתי... תקשיבי, יש בחירה. שרה, אני כשראיתי את אריה, כן. וכן, וכשהיו רגעים שלא רציתי, אמרתי לו, וואלה, לא רוצה. ככה זה עובד, ויכלתי גם לעזוב שידוך, ויכלתי להתגרש. כל אישה בכל רגע נתון יכולה לקום וללכת, וכל גבר בכל רגע נתון יכול לקום וללכת. אני בוחרת כל יום מחדש להיות במסגרת הזוגית הזאת, ולנצל אותה עד תום וליהנות ממנה. חד זה מש. בחירה. אין שאלה. נו, פשוט אז מה? ההבדל זה הדרך, זה המסלול. אצלך את יודעת שיש שלב של שידוכים, את הולכת לפגישות ואת בוחרת. אצל חילונים יש שלב שאישה כבר מספיק בוגרת, והיא רוצה להכיר מישהו והיא יוצאת, או דייטים, או שמכירים לך, וזהו. אז הדרכים שונות, אבל בסוף, השורה התחתונה, אישה וגבר רוצים להיות חברים הכי טובים אחד של השנייה, רוצים להקים בית וכזה. יש כאלה שהדרך שלהם היא הכלכלה, אבל המסע חיים הוא מסע חיים. ואני חייבת להגיד שמהפן הטיפולי, לא משנה חילונית או חרדית, כולם אומרים את אותו הדבר, פשוט לרוב, כשמגיעים אליי זוגות שהם חרדים, אז הרבה פעמים אני שומעת, תראי, השנים הראשונות היו מאוד מאוד לא טובות, אבל היה לנו מזל, היה לנו מזל והצלחנו לגשר, שכאילו הם לא קיבלו חתול בשק, אבל זה כמו, תחשבי, גבר בגיל 18, זה לא גבר שהוא בן 28-35. אבל הם ביחד, גם היא בת 18. כן, זה אבל מסתדר אישה, טוב? זה לא, אישה היא עוברת מסע התפתחות שהוא אחר, לעומת גבר, ונגיד הזוגות נורא בחורות בנות 18, בתולות, כאילו, בואי, לא מבינות כלום מהחיים ומתחתנות והכל בסדר. זה מאוד כל מקרה לגופו, אבל בשורה התחתונה, השאלה שאיתה התחלת, השאלה שהייתה התחלת, מה זאת אהבה וכזה, האהבה באופן מאוד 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 אוניברסלי, היא הכל והיא כלום. אני לא יכולה איתך. היא הכל, כי כשאת באהבה, הכל ורוד, הכל אפשרי, והיא כלום, כי לפעמים את מאבדת את הזמן כשאת נמצאת שם, ולפעמים כאילו את כלום. את כאילו את שוכחת את עצמך, את אוויר, ואת מתמזגת איתה, את נהיית אחד. אני אגיד לך מה אני חושבת שאהבה. בעיניי האהבה זה שיר השירים. זה המקום הזה שהבורא בעצם יצר, לא טוב את היות האדם לבדו, יעשה לו עזר כנגדו, ואז כשהאדם היה בגן עדן, הוא הרגיש שהוא בודד, שמאוד מאוד עצוב לו. אז הוא נתן לו פייט, הביא לו אישה, יצר אותה מהצלע, והביא לו חברה לחיים. וכולי, ואז הם, והרב פינקוס אומר, וואי, איך אני מתגעגעת לרב פינקוס. הרב פינקוס אומר שבספר שלו, ברכות בחשבון, שהגבר זה הכוח המקבל, הנותן, אישה זה הכוח המקבל, והילדים זה הכוח המכריע ביניהם. נכון. אז הוא בעצם אומר שהאישה זה הירח והגבר זה השמש. עכשיו, את מכירה את הסיפור הזה שהשמש והירח רבו? כן. מי יהיה המלך? נו. ואז השם אמר להם, אין שתי מלכים בכתר אחד. ואז הוא הפך את השמש למלכה, כאילו בעצם לזורחת יותר, ואת הירח, אמעיטי טיפה את עצמך. אז גם בזוגיות, הרבה פעמים אומרים לאישה, אמעיטי טיפה את עצמך, כדי שהגבר שהוא נזר הבריאה יקבל את המקום שלו, ואז את תוכלי להעיר בדרך שלך, ככה הייתי קוראת לזה. אז כשבאתי לפה היום, בדיוק רציתי להגיד לך שאני חושבת שאישה נולדה לחלום. לחלום? לחלום, נולדה לחלום, ושיהיו לה פנטזיות. הרי בנות, לאפשר ולהגשים לה את החלומות.
לא, כי תחשבי מעניין. כשאנחנו ילדות, אנחנו חולמות, אחת על שמלת בלט, אחת על שמלת כלה, על הבית שיהיה, על לא יודעת, כל אחת עם מה שהיא חולמת. אבל למה גבר צריך להגשים לה? למה היא לא יכולה להגשים לעצמה? לא, אז שנייה, היה לי ברור שזה מה שתגידי, היה לי ברור, לא, אבל הכוונה זה שאישה או ילדה, היא כמו היידי בת הערים, היא הולכת, את לא מכירה את היידי בת הערים? אני מכירה דווקא, היום דרך אגב ראיתי בחורה, כן, היידי בת הערים, יפה, אני מבסוטה עליה. וואו, מאלפת. ואת שירלי טמפל גם ראיתי היום. אין. עלה לי פאפ. כל הכבוד. נגוד שיפ. בקיצור, אז אישה היא באה לחלום ולפנטז, ואישה היא עולמות. גבר זה אחד. עכשיו, הגבר, כשאישה מגיעה, היא מגיעה עם כל העולמות שלו, והתפקיד שלו זה לאפשר, זה לסדר לה את המרחב. כאילו, כמו כשמטוס רוצה לנחות, אז שיהיה איזשהו מסלול נחיתה למטוס. עכשיו, הגבר, התיאוריה שלי זה שהוא הראשון, ככה בעצם נוצר זיווג. אישה עפה, חולמת וזה, בוא נצא, בוא נעשה, בא לי ככה, בא לי זה. גבר גורם לזה להיות פרקטי ומקרקע את זה, ואז, אחרי שזה קורה, האישה תגשים לו את כל החלומות. טוב, בסדר. ולא ממקום תלוי, ממש לא ממקום תלוי, ממקום של משלים. אוקיי. טוב, אני אישית חושבת שזה מאוד תלוי כל זוג, כאילו מה האנרגיה שכל זוג מביא לזוגיות ולחיים הפרטיים, אבל אני אישית חושבת שכל בן אדם צריך להגשים לעצמו את החלומות. חד משמעית. בלי קשר לזוגיות. חד משמעית, אבל בואי נשאל אותך שאלה. מה אישה הכי מחפשת בגבר? ביטחון. יפה, זה מה שהתכוונתי. הוא ייתן את הביטחון שהיא יכולה לעשות מה שהיא רוצה. מה גבר באישה? כבוד. כבוד. נמאסתם. אוקיי. ברגע שגבר נמאסתם נותן לה את הזה. הביטחון, כן? האישה מכבדת אותו, וזה המשחק החיים ביניהם. נכון, וזה מעצבן אותי, אבל בסדר. זה שזה מעצבן זה טוב, זה אומר זה שזה טוב. גורם לך להתרחב ולהתכוון. נכון. יאללה, שיר? טוב, רגע, לא שיר, לא ענינו על כל הדברים. טוב, נעשה את זה בפרק הבא. לא, אין לי בעיה. עשיתי רק את מהי אהבה. זה נושא של אבל חיים אבל שלמים. יש לי שאלה אחרונה לפני שאת עושה את השיר. מה השאלה? מה הסטנדרטים שלך באהבה? עכשיו, אני אסביר לך למה אני מתכוונת. אני טוענת שאני מכירה אותך טוב. שרה, מה עשית לה היום? עשיתי עלייך דוקטורט, נשמה, עשית פרק לה היום עלייך. אמבוש. מה הדוקטורט? למה אמבוש? טוב. לא, אמבוש טוב, כל מה אני שאת עושה זה פשוט חיובי. מרגישה נו, שיש לך סטנדרטים מאוד גבוהים באהבה. נכון. את זוכרת? שמה זה אומר? נו, מה זה אומר? שהרבה אנשים מתהלכים פה בעולם, כן, ואין להם את הקצה של החוט של הקצוות כן. של ההבנה שלך באהבה, וזה נורא חבל. עכשיו, את חיה במדינה משלך. נכון. ובא לי שתנגישי את זה, זאת אומרת, שאני כתבתי מהי אהבה לפי שיטת קרין ויינברגר, אני ראיתי אותך מדברת בלהט על הסטנדרטים שלך באהבה. קודם כל, בואו נעשה סדר. אני קרין ויינברגר, ואני לא הוגה שום דבר שקשור לאהבה, אני פשוט אוהבת אהבה. בסדר? כאילו, הבורא, ויש דברים גדולים שהם מגדירים מה זה אהבה, אבל לפי איך שאני חיה בחיים שלי, מה זה סטנדרטים? סטנדרטים זו מילה כזאת ארצית. ממש כאילו, לא, היא גבוהה שיש. לא, היא גבוהה, אבל היא כאילו, היא מקבע, כאילו, אין לי סטנדרטים לאהבה. אני פשוט, כן? פשוט אני חושבת שמה שראיתי בבית זה מאוד גבוה. ראיתי אהבה נקייה, ואבא שלי כל הזמן היה אומר שכשלאמא לא טוב, לי לא טוב. אני זוכרת שאמא שלי עשתה טעות מאוד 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 גדולה, ששילמנו עליה מחיר, ממש. ושאלתי את אבא שלי, איך התנהגת, איך אפשרת את זה? אז הוא אמר, לא משנה מה קורה, אני מאחוריה. והיא הייתה צריכה לעשות טעות. עכשיו, זו הייתה טעות שכל המשפחה שילמה עליה, אבל אמא שלי למדה ממנה. ואני חושבת שהוא לימד אותי, שאבא שלי הייתה הדמות שהייתה הכי קשה לי כל החיים, אבל הוא לימד אותי מה זאת אהבה. לאמא שלי ראיתי אהבה מהממת, אבל זה לא ענית לי על השאלה. והסטנדרטים הם כאלה שקודם כל אישה, באמת כדאי שהיא תרגיש מלכה. כי רק אישה שמרגישה מלכה יכולה לגרום לגבר שלה להרגיש הכי גבר שיש. זה אחד. ושתיים, אישה שנמצאת בתוך מערכת יחסים והיא לא רואה את עצמה, או היא מבטלת את עצמה, או אין אותה, זה הכי גרוע שיש. כאילו אין יותר גרוע מזה. אני חושבת שאהבה זה דבר כזה, כמו שאת אמרת שהוא טהור כמו יעלום, כן, שיש לו ממש. כל מיני זוויות, והוא כל פעם רואים אותו, הוא מלוטש, היא רק הולכת ומתלטשת, ונגיד תראי וגם לא כל אחד יכול לגעת בו. לא כל אחד יכול לגעת בו, ותראי את ההזיה, אפרופו נשים אוהבות יהלומים, היום יש יהלומי מעבדה. איזה עצבים זה, את מבינה? יש יהלומי מעבדה שזה יהלום לא אמיתי בתנאים של מעבדה. אז אני חושבת שאהבה זה יהלום אמיתי, וגבר שקונה לאישה שלו יהלומי מעבדה, תתבייש לך.
מבינה? למרות ש... אני לא מבינה בזה, אבל כן, סבבה. אבל אישה זה יהיה לי יהלום... לקוח של יהלומים, ואז אני אבין בזה. אישה ואני גם אגיד לך יתרה ויהלום, מזאת, כן. לא נראה לי שזה כזה חמור, כי זה סבבה. לא, זה סבבה, אני סתם צוחקת, אבל בגדול אני עושה כי העולם משל... מתקדם. העולם מתקדם, אבל אני רוצה שאת הטבעת של האהבה, היא תהיה מיהלום אמיתי. אמיתי. לא יהלום רק מעבדה. טבעת אחת סבבה. אפשר ליום אהבה, יהלום מעבדה וכזה, אבל טבעת האהבה, היא צריכה להיות מקודשת, והיא צריכה להיות וואו. בסדר. כן, כזה, ואני רוצה, את זוכרת שהייתי אצל הרב לא מזמן, לא יודעת אם מותר להגיד את השם וכזה. לא, עכשיו אנחנו הולכים לדבר עליו. אוקיי. אז חכי, בואי נעביר את זה לפרק הבא. נעביר, אבל... שמור. אוקיי, כי חשוב לי להגיד מה אשתו אמרה לי על ה... אז אנחנו נדבר על זה? טוב. נדבר על זה בפרק הבא, כי אני הולכת לדבר. מעניין אותי איזה יאללה, שיר יעלה בהגרלה. שלחתי לך את זה, בוא נראה. סקרן אותי ממש. עכשיו לגבי השירים, אני רק רוצה להגיד שקרין בוחרת, וגם אם זה אישה... לא, מה זה בוחרת? אני לא עשיתי שום בקרת איכות. נכון. אז זה לא קשור אליי. זה רק אני. אני פשוט פותחת. אני אחראית. אוי, התחלת מהסוף. אני רוצה רק להגיד משהו לגבי שירת נשים. וואי, לא נעים. אני רוצה להגיד משהו חשוב, שבעלי היקר והצדיק, באתי אליו עם השאלה הזאת, ואמרתי לו, אריה, תקשיב, לא נעים לי כל פעם לבאס את קרין, אולי לא ראית את הקונספט הזה של השירים וזהו. אפשר? ואז אמרתי לו, מה עושים לגבי שירת נשים? אז אמר לי, תקשיבי, רוב השירים שאתם משמיעות, הקהל יד, גם ככה שומע אותו כל הזמן. זה אחד. דבר שני, הוא אמר לי, שרה, את יודעת שהרב עובדיה היה שומע כולתום? אמרתי לו, מה? בבקשה. הוא לא אמר לי דבר אחד. ברגע שהוא ראה את התמונה שלה, הוא הפסיק להאזין לה. כי הרעיון בשירת נשים זה לא לראות את האישה שהיא שרה. הרב עובדיה טוען שמותר לשמוע שירת נשים בתנאי שלא רואים. לא רואים שאנחנו משמיעות? אין את הקליפ? לא רואים את הנשים שהן שרות. עכשיו אני הולכת לעוף. אבל ברגע שהוא ראה את התמונה שלה, הוא לא האזין, כי כבר יש לו תמונה בעיניים של האישה. דבר נוסף אני רוצה להגיד, זה שמירת עיניים וזה שמירת קדושה ושמירת הברית. רוצה להגיד משהו חשוב, שלא תצא חלילה תקלה על ידי. מי שחלילה לא מורגל לשמוע שירת נשים, ולקח את המצווה הזו על עצמו, שבבקשה לא ישמע את זה, זה לא קשור אליי, זה קשור אליה. ותעשה על זה רילס. אני מריצה. טוב, סבבה. שמעתי שהלב שלך קורא. ראית, אהבה? וכמה זה יפה לך לבקש, להתעקש על מה שאת נכון שהרחוב בחוץ קצת משוגע זה ג'ונגל מסופר ומאיים גם כשהוא ייתן לך מכה ועוד מכה את חזקה מביאה תראי, זה עלייך, סרוש. את חזקה ואת תדעי להילחם. זהו. לכי עכשיו. סגור. תמשיכו לבד. יאללה. טוב, תודה רבה לכם שהזנתם לנו. אתם מוזמנים להגיב. אני רק מבקשת... בעין טובה. בעין טובה. אנחנו עוברים לפרק הבא.